גייז, מה קורה? אז מי שמעוניין ישר להיכנס לנושא הסרטון, אני אומרת לכם מראש, תריצו כמה דקות קדימה, כי אני חייבת רגע לפרוק לפני שנתחיל. יש בי כרגע הרבה תסכול, כי אני תכננתי ביומן שלי שהיום אני יושבת בין השעה הזו והזו, לשבת לצלם סרטון, והיו לי מלא מלא דברים לעשות על הבוקר, אז לפני זה עשיתי כל מיני עבודה משרדית ודברים על המחשב ודברים אחרים, וברגע שכבר הייתי מאופרת ומוכנה לשבת לצלם את הסרטון, פתאום מצלצל בדלת הגנן. ג'אנגו נובח את נשמתו. עידן לא אמר לי שהוא הזמין את הגנן לשעה 11:30, בדיוק השעה שאני תכננתי ביומן שלי לשבת לצלם סרטון, כי באחת יש לי פגישה. עכשיו, אוקיי, not a big deal, תמיד יש לי מה לעשות, אתמול צילמתי סרטון אחר, שאני מאוד מאוד אוהבת, ואני רוצה להעלות אותו היום, אז אני אעלה אותו היום במקום, אז אני אשב לערוך אותו בינתיים. אבל רגע לפני שאני מתיישבת באמת לערוך אותו, אז אני אומרת, אוקיי, אז יש לי כזה זמן פנוי עכשיו, שכאילו אני יכולה, באמת, כאילו אני לא יכולה לצלם, אז אולי אני אנצל את זה למחוק כל מיני קבצים מהמחשב שלי, ולהעביר קבצים להארד דיסקים חיצוניים, כי המחשב שלי כבר מלא ומתחיל לתפקד לאט, ואשלי הגאון מחקה את מה שצילמה אתמול שרצתה לערוך היום. כל הכבוד אשלי, את גאון. ורגע, לפני שאני באמת נכנסת לנושא הסרטון, אני חייבת רגע להתייחס לשני דברים שקורים כרגע באתר שלי, שהעליתי לאינסטגרם גם שלי, וזה עלה גם לאינסטגרם של המותג שלי, AWB Makeup, ומלא ביקשו שאני אפרט ואני אספר והכל. אז אחד, רק שתדעו שיש כרגע סט שהרכבתי במיוחד בשביל הקיץ, והוא גם במחיר מוזל מאוד, ב-40% הנחה. זה באמת בא לאור הביקוש של להתחיל לעשות מדי פעם סטים מורכבים, כי אני יודעת שאתם אוהבים את זה, סטים של דברים שככה הולכים ביחד. אז הסט הזה, רגע, אז הסט הזה מורכב מ8 מברשות, ומי שלא הבין, כי ראיתי באינסטגרם מלא שאלו אותי, שאליתי תמונה של המברשות שלי, אז מלא רשמו לי, אומייגאד, איזה מברשות יפות, איפה, של מי הם, של מה הם, ואני כזה, really? הם שלי, כאילו, אתם לא יודעים? אז זה המותג שלי, AWB Makeup, כבר נמכר כזה 3-4 שנים, לא דבר חדש, מברשות מקצועיות, איכותיות, בלה בלה בלה. הרבה שאלו אותי, כאילו, למה אין מברשת מייקאפ בסט? כי המחשבה מאחורי הסט הזה, שזה סט במיוחד לקיץ, ובקיץ אנחנו בדרך כלל מתאפרות הרבה יותר קליל, לא כולם שמות מייקאפ בקיץ, קונסילר, אם אתם אוהבים מתחת לעיניים משהו קצת יותר קטן, אני משתמשת במברשת הזו, זה הבייבי ביי ביי. ביי ביי אנדר איי, בייבי ביי ביי, אני משתמשת במברשת הזו להנחת צלליות קרם. מברשת הקטנה הזו, the pinpoint, היא בשביל נקודתי קונסילר, נגיד אם יש ימים שממש ממש חם ולא בא לי לשים כלום על הפנים, אבל יש לי חבר קטן כמו שיש לי פה, בטח אתם רואים, אז אני יכולה להשתמש בקונסילר והמברשת הזו רק להסתיר את הדבר הזה, אפשר לעשות עם זה אייליינר. וצ'יזלר, מברשת ממש טובה לסומק, לברונזר, מברשת שפתיים, the pencil brush, אפשר לטשטש עם זה עיפרון, שהרבה אנשים אוהבים לעשות את זה בקיץ, או כל השנה, תכלס. וביג פלאפי לטשטוש צלליות, אני אוהבת לקחת ברונזר, ופשוט בקיץ לשים את זה בשקש של העין, מאסקרה, ואני מוכנה. ו-The Perfect Angle, שזו מברשת טובה ממש לגבות, ואפשר כמובן גם לתחום, להשתמש בה על קו הריסים, אייליינרים וכו'. זה כולל משלוח חינם עד הבית, אז כנסו לאתר, אני אשאיר למטה לינק. וכמו שהרבה שמו לב במקרה, כי לא הודעתי על זה, אבל הרבה נכנסו לאתר שלי בימים האחרונים וראו ואמרו לי, מה, ממתי את מוכרת תוספי תזונה? אז אתם זוכרים שלפני כמה חודשים אני העליתי סרטון שדיברתי על זה שאני התחלתי לקחת תוספי תזונה שהם מיועדים לאור שלי, ושהם ממש עושים עבודה מהממת ונותנים לי גלו, ואני מאוד מאוד מרוצה. אז בעקבות הסרטון הזה, הרבה אנשים לא הצליחו למצוא את התוספי תזונה, וממש כאילו התחרפנו עליי, שלמה אני ממליצה על משהו שאי אפשר להשיג בכלילות, כי זה נמכר רק אצל כל מיני קוסמטיקאיות בארץ, וקשה מאוד למצוא את זה. אז אחרי הרבה עבודה, אני הצלחתי להשיג את המותג דרמפיקס, שיסכימו למכור את זה באתר שלי גם. אז יש לכם את הבלנס, את הטיימלס ואת הברייטנס. טיימלס הוא אנטי-אייג'ינג, ברייטנס הוא אנטי-פיגמנטציה, בלנס הוא יותר לאור שמנוני ואקנטי. ובעצם שלושתם מבוססים על תוספי תזונה, אין פה שום דבר מסוכן, ההפך, הכל פה כאילו בריא לאור ולגוף. אני כרגע בהיריון, באופן
עקרוני לא חייבת להפסיק את הדברים האלה, אבל אני אחת שכאילו בהיריון זה קצת יותר מדאיג אותי, אז אני מעדיפה להפסיק. אז כרגע בהיריון אני לא לוקחת אותם, אבל עד השלב שגיליתי שאני בהיריון לקחתי אותם, ואני מכורה ואני אוהבת, אני לא אחפור עליהם יותר מדי, כי כמו שאמרתי, עשיתי סרטון בעבר שממש פירטתי את המרכיבים, מה יש בתוך כל אחד ולמי כל אחד מיועד. בקיצור, באתר גם יש פירוט של מה כל אחד מהם עושה ולמי זה מיועד. אני אשאיר קישור לסרטון הקודם שעשיתי, ואתם מוזמנים גם להיכנס לאתר לקרוא עוד. אז שתדעו שאפשר מעכשיו להשיג את התוספי תזונה של דרמפיקס שאני כל כך כל כך אוהבת ומאמינה בהם, גם באתר שלי. ועכשיו... משהו כמו 7 דקות אחרי שהתחלתי לצלם, אנחנו נגיע לנושא הסרטון. נושא הסרטון היום זה טעויות נפוצות בטיפוח שאני רואה אצל הרבה משפיעניות ברשת, וכן כמובן גם אני עשיתי אותם. אז אם אתם עושות אותם, אל תרגישו רע, פשוט בואו נלמד על איך אפשר לשפר את שגרת הטיפוח שלנו, לתקן את שגרת הטיפוח שלנו, וגם משפיעניות שעושות את זה, אני לא חושבת שמישהי עושה את זה מכוונה רעה או כדי שאת תגרמי נזק לאור, אלא הרבה פעמים זה באמת מחוסר ידע. ושוב, אני אספר לכם שיש כמה דברים שגם אני עשיתי בעקבות משפיעניות שאני עוקבת אחריהם, ואחרי הרבה הרבה לימוד בנושא, כי כמו שאתם יודעות אני מאוד מאוד אוהבת את נושא בריאות האור, ואני כל הזמן לומדת וקוראת ספרים ומאמרים ומחקרים על הדברים האלה, כי זה משהו שמאוד מאוד מעניין אותי. אז אחרי שצברתי קצת יותר ניסיון וידע באור הפנים, אני מבינה שהרבה מהדברים שעשיתי הם לא נכונים ואפילו יכולים לגרום לנזק. הדבר הראשון שמלא משפיעניות עושות זה שהן מחליפות מוצרים יותר מדי מהר. ואם יצא לכם לראות משפיענית באה ומדברת על איזשהו מוצר טיפוח והיא אומרת אני לא אהבתי את זה כי זה עשה לי פיצונים, או לא אהבתי את זה כי זה עשה לי יובש, השתמשתי בזה שבועיים וזה לא עשה לי טוב אז החלפתי. אז שבועיים זה לא מספיק זמן כדי באמת לבדוק או לבחון מוצר טיפוח ולדעת אם הוא עושה לך פיצונים או לא. מעגל, יותר נכון מחזור הדם שלנו ומחזור חילוף חומרים בגוף שלנו והפרשת תאים מתים בעור שלנו לוקח כחודש, ולכן צריך לתת לפחות חודש של שימוש עקבי במוצר כדי להבין אם הוא נכון לנו או לא. הרבה פעמים שאנחנו מתחילים מוצר שעושה נגיד פילינג או משהו כזה, הוא יכול דווקא להוציא הרבה ממה שהיה תקוע שם מתחת לאור, וזה לאו דווקא שהוא עושה לנו פיצונים, הוא פשוט באמת מנקה לנו את הפנים. הרבה פעמים האור שלנו מגיב בהתאם למחזור שלנו והתקופה בחודש, ולכן אם אני ניסיתי מוצר ואחרי שבוע קיבלתי מחזור ואז היו לי פיצונים, אז אני לא ממש יכולה לדעת אם הפיצונים היו בגלל המוצר או בגלל המחזור, ולכן מאוד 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 חשוב לא להחליף יותר מדי מהר, גם כדי להבין באמת את ההשפעה הנכונה והאפקטיביות של המוצר, אבל גם כדי לא ממש כאילו לבלבל את האור שלנו לגמרי ולגרום לו להיכנס לסטרס בגלל שכל הזמן מחליפים שם מרכיבים, ואז הוא לא יודע איך להתמודד והוא מתחיל לעשות מלא דברים משוגעים. אז גם אתם כשאתם מנסים מוצר טיפוח חדש, תנסו אותו לפחות חודש, אני ממליצה אפילו חודשיים, עד שאתם באמת יכולים לגבש איזשהו דעה אם אתם אוהבים את זה או לא, ואם אתם רואים השפעה או לא. הדבר השני שאפילו יכול להיות מסוכן לנו לאור זה ערבוב של מרכיבים בצורה לא נכונה. יש הרבה הרבה חומרים פעילים שהם נהדרים כשהם באים לבד, אבל כששמים אותם ביחד זה יכול לעשות אפילו נזק לאור הפנים. אני יכולה לתת לכם כמה דוגמאות, אבל אני חושבת שהדוגמה הכי ברורה שבולטת לי זה שאני רואה הרבה בנות שמשתמשות, בעיקר בנות צעירות, משתמשות במוצרים שהם נגד אקנה, שמשלבים לתוכם חומצה סליצילית או בנזואל פרוקסייד, שזה חומר מאוד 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 חזק ופעיל נגד אקנה, ובמקביל הן יכולות להשתמש באיזשהו סרום שגם נותן לחויות וכל מיני דברים אחרים כמו ויטמין C, אבל ויטמין C ובנזואל פרוקסייד ממש לא הולכים טוב ביחד. אז מאוד מאוד חשוב לדעת איך אנחנו בעצם מערבבים את החומרים. אני יכולה לתת לכם דוגמה מאצלי. אני לא ידעתי
שלא טוב לערבב חומצה גליקולית עם חומצות אלפא הידרוקסיות אחרות, ושזה עלול לעשות יותר מדי גירוי ויותר מדי פילינג, שאנחנו תכף נגיע גם לנושא הזה. ולכן אני הייתי משתמשת בגלו טונק של פיקסי כל לילה, ואז מורחת את החומצות שלי מעל. הבנתי שמשהו שאני עושה הוא לא טוב, והתחלתי באמת לחקור את נושא הזה של ערבוב חומרים, וראיתי שלא מומלץ להניח חומצה לקטית מעל חומצה גלייקולית. אז שוב, שני המוצרים האלה ושני המרכיבים האלה נהדרים, פשוט צריך לדעת איך לשים אותם ומתי. וזה משהו שבאמת אני רואה הרבה אצל המשפיעניות, בגלל ששולחים להם ובגלל שהן מודעות ובגלל שהן מנסות, אז הן מגלות מלא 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 מרכיבים טובים, אבל הן משתמשים בכולם ביחד, ואז זה עלול להיות אפילו קצת מסוכן. ובגדול, איך אפשר לדעת? כי אני בטוחה שהשאלה שאתם עכשיו שואלות את עצמכם בבית זה, איך אני יכולה לדעת אם המרכיב הזה הולך עם המרכיב הזה, או אם המסכה הזו מתאימה עם הקרם הזה? פשוט חיפוש מאוד קצר בגוגל של lactic acid and glycolic acid ביחד, ותקראו על זה טיפה, אני בטוחה שמאוד מהר אתם תמצאו חומר לקריאה שיגיד לכם don't do it. שזה ממש מוביל אותי לנושא הבא, שמשהו שקצת נגעתי על זה, וזה משהו שאני רואה מלא משפיעניות עושות, שזה over exfoliation. זאת אומרת, הן עושות יותר מדי פילינג לאור הפנים. ואני אתן לכם דוגמה של מישהי שממש ראיתי את הסרטון שלה, של שגרת הטיפוח הלילית שלה, ואני כזה no, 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 no. אז קודם כל ראיתי אותה מסירה את כל המייקאפ שלה עם קלרסוניק, שקלרסוניק בעצם עושה, זה המכשיר שמסתובב, המברשת שלא מסתובבת, היא עושה בעצם פולסים שהיא נהדרת, אבל היא עושה בעצם פילינג פיזי, ממש מניואל, זאת אומרת ממש בא ומוריד תאים מתים תוך כדי ניקיון. נהדר, אוקיי, עשינו את זה, היא עברה הלאה. אחרי זה היא לקחה פילינג גרגירים, שזה משהו שאני אדבר עליו בסרטון בנפרד, אבל התחילה לשפשף ולקרצף את האור שלה, ואמרה וואו, תראו איזה גלו זה נותן לי, ברור שזה נתן לך גלו, כי זה הוריד עוד שכבה של תאים מתים. ואחר כך היא באה עם כל החומצות שלה שעושות גם פילינגים, והיא שמה אותם בכל מיני סרומים ודברים כאלה, ובסוף בסוף היא גם הניחה עוד מסכה מעל, שגם במסכה יש מרכיבים שעושים פילינג לאור. זאת אומרת, באותו ערב, באותו סרטון, היא עשתה 4 פעולות של פילינג, וזה לגמרי יכול לעשות שני דברים. זה יכול לעשות אדמומיות ורגישות באור, כי בעצם אנחנו פוגעים בשכבה העליונה של האור שלנו, בשכבה שאמורה להגן על האור שלנו, אנחנו ממש פוגעים בה, כי אנחנו עושים יותר מדי פילינג, עושים ממש פצעים קטנים באור שלנו, ואז האור שלנו בעצם חשוף, ואז הדבר השני יכול לקרות, הוא חשוף לבקטריות וחיידקים ונזק מהשמש, ולכן אנחנו יכולות לראות פיגמנטציה, אנחנו יכולות לראות פיצונים, אז גם רגישות וגם פיגמנטציה, פיצונים, כל הדברים שאנחנו לא רוצים, זה מי יותר מדי פילינגים, יותר מדי קילופים. קילופים זה דבר נהדר, ויש את הדיילי מייקרופוליאנט של דרמולוג'יקה, שזה הפילינג אורז שאני מאוד ממליצה, שהוא מאוד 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 עדין ומתאים לשימוש יומיומי. לצורך העניין היום אני עושה את הדיילי מייקרופוליאנט בבוקר, כי הוא מאוד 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 עדין, ובערב אני עושה יום כן יום לא עוד איזה משהו של פילינג, ופעם בשבוע אני עושה איזשהו מסכת פילינג קצת יותר טובה. הדבר הרביעי זה עניין של סדר של מוצרים. אני רואה מלא, במיוחד באינסטגרם, במיוחד הרבה דברים באינסטגרם אנשים עושים כי זה מצטלם יפה וזה נראה טוב באינסטגרם, אבל בפועל זה פשוט לא נכון. באינסטגרם אני רואה שהמון המון המון בנות שמות שמן על הפנים לפני שהן שמות סרומים ואת הדברים האחרים, וזה לא נכון. ואני יכולה להגיד לכם שאחרי שראיתי שמלא בנות עושות את זה, אני כזה אוקיי, אולי אני עושה משהו לא נכון, והתחלתי לשים גם שמנים קודם, ופשוט זה לא פועל על פי ההיגיון. כשאתם בעצם מניחים את המוצרי טיפוח שלכם, תמיד תחשבו מהדק עד העבה, כי אתם בעצם רוצים שקודם כל מבחינת המרקמים, הדברים הכלילים הדקיקים, כמו סרומים, כמו מי פנים, אסנסים, דברים כאלה שקודם כל ישקעו, ייכנסו לתוך הנגבוביות, לתוך האור, ואחר כך אתם רוצים לעלות הלאה לקרמים קצת יותר עשירים, ולשמנים, ולסרומים היותר עשירים, ומסכות כמובן בסוף. מי תחשבו בראש מהדק עד העבה יותר מבחינת המרקם. כי ברגע שאני הנחתי שמן על הפנים, לא משנה מה אני אשים מעל, השמן עשה מין שכבה
על האור ושום דבר לא יצליח עכשיו לחדור ולהיכנס פנימה. ההפך, שמן צריך להיות מן הדברים האחרונים, שמנים או קרמים מאוד עשירים ואבים, כדי לאטום את הכל ושכל מה שאנחנו לפני זה ייכנס טוב וישב טוב. הדבר הבא, זה משהו שגם אני הייתי חוטט בו המון בזכות משפיעניות, זה עניין של שגרת טיפוח על מטוס. פעם הייתי כל הזמן עושה את זה, והיום אני מבינה כמה שזה לא טוב. המטוס זה מקום מאוד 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 יבש ומאוד מאוד מאוד מלוכלך, מלא חיידקים באוויר, לא סטרילי, הבן אדם לידך מתפטש עלייך, כולם אוכלים שם, הכל, את כאילו בתוך קובייה, בתוך האוויר, יבשה עם מלא בחיידקים. איזה כיף, עכשיו עשיתי לכולם חשק לטוס, נכון? אז בעצם מה שהרבה משפיעניות עושות זה שהן עולות למטוס ומתחילות להוריד את האיפור שלהם ולהניח מסכות בד ולישון איתם וכל מיני דברים כאלה. ואני חייבת להודות שגם לי יצא לעשות כמה פעמים את הדבר הזה, והיום אני מבינה שעדיף, מה זה עדיף? חובה לעשות את שגרת הטיפוח שלכם הנכונה וההכנה לטיסה לפני הטיסה, ובטח שבטח אחרי שאתם מגיעות ליעד שלכם, אז לטפל באור כמו שצריך. אז אני אתן לכם דוגמה של מה שאני היום עושה בניגוד לפעם. אם יש לי טיסה של לפנות בוקר, אז אני הולכת לישון, מכירות את זה שכאילו בארץ יש לנו הרבה הרבה טיסות שיוצאות בכזה 5 בבוקר, ואז ב-2 צריך לצאת לשדה תעופה, אז כשאני הולכת לישון ב-10 או 11, אני מכינה את אור הפנים שלי כבר עם לחויות ומסכות של לחות ודברים של הגנה, שאגב קרם הגנה זה מאוד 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 חשוב כשאתם על הטיסה, כי תחשבו, אתם עוד יותר קרובות לשמש, אתם עוד יותר חשופות לקרינה החזקה מהשמש, בטח אם זה טיסת יום, כי פותחים את החלונות וכאילו כל המטוס זה פשוט קרינה מהשמש, אז לא לשכוח גם לעלות עם קרם הגנה, מקדם הגנה לכל טיסה. בקיצור, אז אני מכינה את אור הפנים שלי עוד בלילה עם מלא מלא לחויות ודברים כאלה אלה, ואז על המטוס, אם אני רוצה רק רענון או דברים כאלה, יש את המיסטים, אז אני יכולה קצת לרענון, אבל לא לקחת את זה כהלכות העיקרית. וכשאני מגיעה ליד שלי, אז אני עושה איזשהו מסכת ניקוי כדי לנקות את כל הג'יפה שהיה במטוס ולהחזיר הרבה הרבה לחויות לפנים שלי. עכשיו, כמובן שיש יוצא מן הכלל, יצא לי כבר שהיה לי יום שלם ולא הספקתי להוריד את האיפור שלי ולא הספקתי לעשות את זה, ואני רצה לשדה תעופה ואני לא יכולה להכין את עצמי בבית, אז מה שאני ממליצה לעשות זה פשוט לקחת קיט עם כל הדברים שאתם הכי הכי אוהבים ולעשות את זה בשדה תעופה, אם זה בשירותים או שאתם מחכים, אל תשכחו לחטא את הידיים טוב טוב, אבל לעשות את זה עוד לפני שאתם עולים למטוס, ואז שאתם בעצם עולות למטוס האור שלכם כבר מוכן. אל תשימו מסכות בד על הטיסה, כי בעצם מסכת בד, הרבה פעמים יש בה חומצה הילורונית, זה מרכיב שנותן הרבה לחות, המסכות בד הן מסכות לחות, ומרכיב של חומצה הילורונית, בעצם מה שהוא עושה, כמו הרבה מרכיבי לחות, הם בעצם תופסים את הלחות מהאוויר, ומזינים אותם לתוך האור. אבל מה קורה שאנחנו ממש בתוך המדבר, הצף הזה באוויר, המקום הכי יבש בעולם, הטיסה, אז בעצם אין לו לחות מהאוויר לקחת, ואז הוא עושה פעולה הפוכה, הוא לוקח את לחוט מהאור שלכם ומנדף אותו החוצה. אז אל תשתמשו בדברים האלה תוך כדי טיסה, תכינו את האור שלכם טוב טוב לפני, ואיך שאתם מגיעות ליעד שלכם ישר תכינו את האור אחרי. זאת אומרת, אני אפילו הרבה פעמים אוהבת כבר במונית אחרי שנחתתי להתחיל ולעשות את כל מה שאני צריכה, כי זה נורא תלוי ביום שלי, אם אני ישר הולכת למלון אז לא, אבל אם אני נוחתת בבוקר ביעד שלי ואנחנו ממשיכים עם היום שלנו, אז כן, בהחלט, איך שאני מגיעה אני עושה את הטיפוח שלי ואפילו מתאפרת וממשיכה עם היום. והדבר האחרון שאני אדבר עליו, כמובן הוא לא יהיה רלוונטי לכולם, אבל חשוב לי מאוד לדבר על זה בסרטון הזה, זה אני רואה הרבה משפיעניות מעלות, הולכות ומעלות תמונות על הזרקות, על ניתוחים, על כל מיני דברים יותר פולשניים לאור שלהם שהם עשו, וכולם מתייגים את הרופא, את המנתח, את הדברים האלה. עכשיו, אני לא אומרת שזה דבר רע, בסדר, אבל הרבה פעמים המשפיעניות האלה
הולכות לאנשים שהם לא הכי טובים, שהם לא מוסמכים. השוק הזה הוא מאוד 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 פרוץ, וכל מי שבעצם היום רופא יכול להזריק, להכניס, להוציא, למתוח, להרים, כאילו יש כל כך הרבה דברים שהם יכולים לעשות היום, וזה מאוד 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 מסוכן לא ללכת למישהו שזה המומחיות שלו, שהוא מומחה בפלסטיקה או בניתוחים פלסטיים או רופא אור או מישהו שזה המומחיות שלו, שהוא בעצם למד המון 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 שנים והוא מוסמך ויודע איך לעשות נכון ומה לעשות אם יש זיהום ומה לעשות אם חס וחלילה משהו קורה לא כמו שציפינו, כי זה גם יכול לקרות. ולכן אל תסמכו תמיד על כל מיני תמונות שמשפיעניות מעלות ומתייגות, קוסמטיקאיות ורופאים ומזריקים למיניהם, כי זה לאו דווקא אומר שהם הכי טובים בארץ. אני אומרת לכם את זה מניסיון, שגם אותי הזמינו להתנסות ולבוא ולראות וכאלה, ופשוט היו פעמים שפשוט כזה קמתי באמצע והלכתי, כי הרגשתי שאני לא רוצה לתת לבן אדם הזה לגעת בפנים שלי. ולצערי הרבה משפיעניות אין להם את הידע המאוד מאוד גבוה בבריאות האור ודברים כאלה כדי להבין אם מישהו עושה להם נזק או לא. ולכן אל תאמינו לזה שכל מיני סלבים ומשפיענים מעלים ומתייגים, כי זה לאו דווקא אומר שהאיש מקצוע הזה הוא הכי טוב. לפעמים כן, אבל לאו דווקא. אז רק תיקחו את זה, באנגלית אומרים with a grain of salt, כאילו אל תיקחו את זה כמובן מאליו. אז זה יהיה הכל להפעם. אני מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון, שלמדתם אולי משהו חדש, ואולי תדעו לשמור על אור הפנים שלכם קצת יותר טוב בפעם הבאה. אני אשמח אם תצטרפו אולי כמובן גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye.